בוקר טוב, שבוע טוב. אתמול התבשרנו, שמענו על פטירתו בלא עת של הרב דוקטור הלורד ג'ונתן זקס, שהיה הרב הראשי לבריטניה. איש יקר מאוד וחשוב מאוד שתרומתו בלתי ניתנת לכימות או להבנה עדיין לעם היהודי, למסורת היהודית. מניח שרבים רבים מכם שמעו אודותיו. חשבתי שמן הראוי לפתוח את הלימוד שלנו הבוקר בכמה, בדברים שלו. וכך הוא כותב בספרו רדיקלית אז, רדיקלית עכשיו, מורשת הדת העתיקה בעולם, כותב הרב זקס, אינני יכול לומר לילדיי ונכדיי מה עליהם להיות. הבחירה נתונה בידיהם בלבד. אני מאחל להם להתברך בכל החלטה שיקבלו. אני יכול לומר להם מניין בנו. לאן היו מועדות פניהם של אבותינו, ומדוע חשוב היה להם שילדיהם ימשיכו במסע. זהו סיפורנו, סיפור שעדיין לא תם, ויש בו בסיפור הזה פרק שרק הם לבדם יוכלו לכתוב. אז אכן הרב זקס עצמו כתב פרקים חשובים למסורת היהודית, פרקים שעוד ימשיכו להילמד ולהיזכר, יהי זכרו ברוך. וכעת בעצם אנחנו ממשיכים את מסענו, כן, ברוחו של הרב זקס, לנסות להבין מאין באנו ולאן פנינו מועדות. והצעתי לכם, ביקשתי מכם לקרוא במהלך סוף השבוע, במהלך השבת, איזשהו טקסט שאני כתבתי, שנותן איזשהו מבוא למודרניות ולאתגר שהמודרניות הציבה בפני העם היהודי. ואכן, במשך השבוע, אנחנו נעסוק באמת בהגות, בדברים שכתבו יהודים שחיו בעולם המודרני, והתייחסו למודרניות. זה מה שמשמעותי פה בסיפור הזה, כן? שהתייחסו לכך שהמודרניות מעמידה בפני היהודים אתגרים מאוד מאוד גדולים, כן? שלא היו בעבר, כן? או שאולי אפשר להשוות אותם אולי. לדברים גדולים כמו חורבן בית שני וכדומה, ולאו דווקא במובן של חורבן, אלא במובן של שינוי סדרי עולם. המודרניות משנה סדרי עולם, משנה הרבה מאוד מרכיבים בזהות של בני אדם, ויהודים צריכים להגיב לדבר הזה לפני שאותם שינויים מזמינים את היהודים להתבולל, כלומר, לוותר על זהותם היהודי. ובאמת, מה שקורה בסוף המאה ה-18, ובעיקר בהמשך במאה ה-19, הוא ניסיונות של יהודים שונים, ניסיונות מנוגדים, להתמודד עם האתגר של המודרניות. ואני רוצה היום לדבר על שני סוגים של התמודדות. ההתמודדות שאנחנו קוראים לה רפורמה, כלומר שינוי, וההתמודדות שאנחנו נוהגים לקרוא לה אורתודוקסיה, כלומר שימור. כן? ואני אדגים את זה בעיקר ממש בראשית התקופה. כן? בראשית אפשר לומר המודרניות היהודית, עוד במאה ה-18. אנחנו יכולים לראות ויכוח ממש מעניין בין שני יהודים שחיים לא רחוק זה מזה, האחד בברלין והשני בפראג. נתחיל עם היהודי הברלינאי, נפתלי הרץ וייזל, חברו, תלמידו של משה מנדלסון, וגם שותף למשה מנדלסון בתרגום התורה לגרמנית, ובביאור שמנדלסון כתב יחד עם עוד חברים, ואחד מהם וייזל, לתורה. והנה נפתלי הרץ וייזל, כן, שהוא ודאי עדיין לא מכיר את המושג רפורמה. הרפורמה, כמו שאנחנו מכירים אותה, מתחילה רק במאה ה-19, בייסוד הטמפל בהמבורג, בברלין, ב-1818-19, אבל כאן אנחנו מדברים על, אם תרצו, פרוטו-רפורמה, או הפרומו לרפורמה היהודית, שהיא תגובה למודרניות, כן? כיצד יהודי יוכל לחיות בעולם שעבר שינוי כל כך גדול, כל כך משמעותי, כמו המודרנה? ובעיקר, אחד השינויים הגדולים ביותר של המודרניות, הוא החשיפה להשכלה מדעית, חשיפה להשכלה מדעית שגם יהודים יכולים, כך או אחרת,
להצטרף אליה, והם באמת מצטרפים, והם באמת לומדים. ולכן צריך לחשוב איך הם ישמרו על זהותם היהודית. והנה, וייזל מציע איזשהו פתרון מהפכני, או איזשהו רעיון שנחשב באותה תקופה לגמרי מהפכני, שינוי בתוכנית הלימודים היהודית. וכך הוא כותב בספרו דברי שלום ואמת, כן, ספר שנכתב בעברית בברלין, ובאמת הופץ, ותכף תראו שהוא קיבל תגובות מאוד קשות, כן? והנה לחנך נערי בני ישראל על הסדר הנכון, יחלק לשתי מחלקות. המחלקה האחת היא ללמדו תורת האדם, והם הדברים שבעבורם, בעליהם, ראויים להיקרא בשם אדם. המחלקה השנייה היא ללמדו תורת השם, שהם חוקי האלוהים ותורותיו, דברים הנעלים משיקול דעת כל אדם, ונודעו למשה רבנו עליו השלום מנבואה. ואם תשאלו, מהי תורת האדם שצריך ללמוד בבית הספר? ובכלל תורת האדם הם הידיעות הנימוסיות, דרכי המוסר והמידות הטובות, בדרך ארץ ולכלכל דבריו בדברי חן ולשון צחות, לשון צחות, אני מתכוון פה לגרמנית, וכן לדעת קורות הדורות וצורת הארצות וחוכמת תכונת השמיים, וכי יוצא בהם שכולם בכוח האדם מלמדם באמצעות החושים והשכל, מבלי שיצטרך עליהם עניין אלוהי להשיגם, ולא ספר זיכרון לגדור בעד השכחה. אם כן, שימו לב לביטוי הזה, תורת האדם, תורת השם ותורת האדם. כן? יש בעצם, כן, אנחנו היום מכירים את זה דרך מוסדות כמו ישיבה תיכונית וכדומה, שבהם לומדים גם תורה וגם לומדים מדעים. כן? אבל הוא קורא למדעים תורת האדם, ובאמת בהמשך הספר הוא בא וטוען שזה בכלל לא חידוש מה שהוא מציע, אלא שבעצם יהודים איבדו את הידע הזה, זה הלך לאיבוד, אבל הוא באמת היה ידוע לגדולי העולם, כן, בתקופות קדומות יותר, ובאמת לא כתבו על זה ספרים, מפני שזה היה מדעים, זה לא היה דבר שצריך לכתוב בספר. מה כותבים בספר? את תורת השם, שהם דברים שהם למעלה מהשכל האנושי, כן? הם חוקי האלוהים ותורותיו. אבל מה שקרה, כך טוען וייזל בהמשך הספר, זה שהיהודים פשוט ויתרו על כל הידע האנושי, והתרכזו אך ורק בלימודיהם בידע האלוהי, כן? בתורת השם. כן, הם למדו מקצועות שהם היו צריכים לצורך עבודתם, אבל לא הרבה מעבר לזה. והוא מציע כמובן, כמו כל רפורמטר טוב, לחזור, להחזיר עטרה ליושנה, כן? וללמוד, ושיהודים יתחילו ללמוד מדעים. בעצם מה שמציע פה וייזל זה שלא צריך, יהודי לא צריך ללכת ללמוד השכלה כללית בבתי ספר של המדינה, או בתי ספר נוצריים לצורך העניין. הוא צריך ללמוד את זה כחלק מהחינוך היהודי שלו, אוקיי? עכשיו, למה זה כזה, לנו זה נשמע נורא סביר ונורא, אנחנו חיים, כן, אפילו יהודים אורתודוקסים מודרניים כבר חיים ככה למעלה מ-100 שנה, יש בתי לימוד עוד באירופה, בארצות הברית ובישראל, שמשלבים לימודי השכלה כללית, כן, מדעים ולימוד תורה. לנו זה נשמע לי זה נשמע מאוד מאוד, ככה אני גדלתי, אבל באמת בעולם החרדי, למשל, זה מאוד לא מקובל, כן? עד היום הזה, ודאי לבנים, כן? והלימוד היחיד, ההשכלה היחידה שהיא חשובה, משמעותית, היא לימוד התורה. אז החידוש של וייזל, ולמה זה קשור למודרניות, בעצם הטענה שהמודרניות חושפת בפנינו צרכים חדשים ישנים שהיו בעבר, אבל היום אנחנו צריכים להתמודד איתם, ולכן יהודי צריך להשקיע בלימוד חוכמות כלליות, מדעים, זה חלק מהחינוך, זה חלק מהחינוך היהודי. במובן מסוים יש פה תפיסה מטה-פרשנית, על-פרשנית, כן, אם בשבוע הקודם דיברנו הרבה על פרשנות של התורה, כאן יש מעשה שהוא סוג של פרשנות, אמנם זה אמרתי, כאמור, וייזל גם עסק בפירוש התורה, לא ניכנס לזה. אבל יש פה אמירה מאוד חשובה, הייתי קורא לה צמצום מקומה של התורה בחיים. כן? כלומר, בעוד העולם המסורתי, הקדם מודרני, העולם שיהודים חיו בו במאה ה-16 וה-15, ומקומות אחרים בעולם גם אחר כך, גם במאה ה-18 וה-19,
היה מקום שבו התורה תפסה את כל מקום ההשכלה. איפה יש חוכמה? בתורה. כן, יש כל מיני ידיעות שצריך לדעת אותן, ידיעות טכניות, אם זה לצורך פרנסה, אם זה צורך גם אפילו לפתור שאלות הלכתיות, פה ושם צריך איזשהו ידע מדעי או טכני, אבל הדבר האמיתי, החוכמה, היא התורה. אז כאן וייזה לא עושה פירוש לתורה, הוא לא מעדכן, הוא למה שאנחנו אחר כך נראה בתנועה הרפורמית, הוא לא מעצב מחדש את ההלכה. כלל וכלל לא, הוא בכלל לא נוגע בהלכה, הוא משאיר אותה בצורתה המסורתית, אבל הוא מצמצם את נוכחותה. כן? הוא מצמצם את נוכחותה באופן מאוד מעשי בתוכנית הלימודים, וזה אומר משהו מאוד משמעותי עבור יהודים, ולכן יש פה איזשהו צעד מהפכני, כן? זה מאוד זה מקביל לדברים שכתב, כאמור, רבו וחברו משה מנדלסון בספרו ירושלים, שהספר הזה לא נכתב בעברית, נכתב בגרמנית, ולכן הרבה מאוד יהודים מסורתיים לא קראו אותו, בשונה מדברי שלום באמת, שתכף נראה את התגובה אליו, אבל גם בירושלים מנדלסון מצביע על הרעיון הזה של הפרדת דת מהמדינה, כן? וטוען שהדת היא עניינו הפרטי של האדם, אבל יהודים, הדת שלהם היא עניינם הפרטי בתוך ביתם, אבל בעצם הם כפופים לחוקי המדינה, וזה בסדר גמור, ההפרדה הזאת, המדינה עוסקת בענייני תיקון החברה וניהול העניינים, ואילו הדת עוסקת באמונה הדתית ובקיום מצוותיה, ולכן בעצם מדובר בעולמות נפרדים. אז הרעיון הזה של צמצום המרחב, או המקום, המרחב שתופס את הדת בחייו של האדם, כן? הוא בעצם ביטוי של תפיסת ההשכלה, ושהיא עצמה ההשכלה היהודית, שהיא תגובה לאיזשהו ניסיון למצוא מקום למודרניות בתוך החיים היהודיים. באותה שנה שבה הספר הזה, דברי שלום ואמת, יוצא לאור, אני לא יודע באיזה חודש בדיוק יצא הספר, כן, 1782, אבל בפסח של אותה שנה, לא רחוק מברלין, בפראג, יושב אחד הרבנים החשובים ביותר של התקופה, כן, הנודע, מי שנקרא הנודע ביהודה, רבי יחזקאל בן יהודה לנדה, הרב של העיר פראג, וכמובן שזה, כן, ב-1782, בדרשת שבת הגדול, הדרשה שלפני פסח, הוא מגיב לספר דברי שלום ואמת. ובמובן מסוים, כמו שוויזל הוא פרוטו-רפורמה, אז הנודע ביהודה, סגל לנדה, הוא פרוטו-אורתודוקסיה. כן? ופה בעצם מתחילים בעצם להתפצל שני הזרמים הגדולים האלה, על כל הווריאציות שלהם, שלא נוכל להיכנס אליהם, בגלל קוצר הזמן, שהם, כאמור, קבלת השינוי, הפנמת השינויים של המודרנה, ומצד שני, דחיית השינויים של המודרנה ושימור העבר. וכך הוא כותב בדרשתו באותה שנה בדיוק, כך כותב הרב לנדה. והנה, קם מאנשי עמנו, איש רשע, העיז בפניו שהתורה אינה חשובה מאומה, והנימוסים חשובים יותר מהתורה. טוב, כמובן זה קצת, זה סילוף של דבריו של וייזל, אבל אותנו זה לא כך מעניין. מה שמעניין זה שהוא באמת לקח את זה מאוד מאוד קשה, כן? את עצם היכולת להשוות בין תורת השם לתורת האדם, שאת זה באמת וייזל עשה, כן? הוא לא אמר שהתורה אינה חשובה מאומה. זה לא נאמר בדבריו של וייזל, כן? אבל זה לא כך חשוב לנו כרגע, אלא מה הטיעון המרכזי של הנודע ביהודה? וכך הוא כותב, כי הירא את אדוני עיניו בראשו, ויוחז בזה ובזה, והתורה עיקר, ואף על פי כן לומד גם לשון צח ונימוסיים הנכונים המדריכים את האדם לכל דרך טוב, לכל תורה שנימה מלאכה, סופה בטלה, והרי עיקר מלאכתנו הוא מסע ומתן, וצריך לדע כתב ולשון. לכן הסנדרין, שהם היו עמודי הדת של התורה, היו צריכים להבין לשונות העמים. כלומר, הרב לנדה הוא לא מאוד קיצוני, הוא אומר,
כן, אני מכיר בזה שצריך ללמוד גם דברים אחרים שהם לא תורה. ואני אפילו מכיר בזה שצריך ללמוד שפה, את שפת המקום, כן? צריך לדעת גרמנית באופן, באופן טוב, וגם את הנימוסים, כלומר, את התרבות, פחות או יותר, את הדברים שמקובלים בעולם. וגם צריך לדעת לעשות מלאכה. אז כל זה דורש לימוד והמסע ומתן, זאת אומרת, המסחר שאנחנו עוסקים בו, כן, הוא פה מסגיר לנו שעיקר מלאכתנו הוא מסע ומתן, שרוב היהודים עוסקים במסחר, אז ודאי שצריך לדעת כתב ולשון, וזה בסדר גמור, ואין בזה בעיה. הבעיה היא בהפיכה של צורך לערך. כן? לפי הנודע ביהודה, כן, יהודים, מה לעשות? חייבים לפנות זמן כדי לחיות בעולם. הם צריכים לעבוד, וכדי לעבוד הם צריכים לדעת שפה, שפת העם, שפת המקום שבו הם חיים, ועוד כמה, הם צריכים איזשהו ידע מקצועי וכדומה. אבל זה צורך. אין לזה ערך כשלעצמו. רק לתורה יש ערך אמיתי, ולכן זה ברור שהתורה היא עיקר. כן? זאת הבחנה מאוד מאוד חשובה בין צורך לבין ערך. ובאמת, אצל וייזה, לימוד החוכמות, המדעים הוא ערך, זאת תורת האדם, זה לא דבר שהוא רק פונקציונלי. אבל שימו לב לפסקה הבאה של הנודע ביהודה. וכאן באמת, הנודע ביהודה עולה פה ושם לב ומבין משהו מאוד עמוק ומסוכן לתפיסתו, שמביאה ההשכלה המודרנית לעולם היהודי. וכך הוא כותב. ובזה עזרה לנו, שלא להעמיק דעתנו בחקירות בדבר הנוגע בעסק האמונה. וכל דברי המחקרים בזה, כלומר הפילוסופים, יהיו מבני עמנו, או מאיזה עם שיהיה בזה, כן? גם פילוסופים יהודים, כמו למשל מנדלסון. הבל הבלים בדבר שאין שכל האנושי משיג. בעיקר הכל הוא האמונה, לא השכל והחקירה. ושורש תורתנו היא האמונה במה שקיבלנו מאבותינו, לא ללך בחקירות. אבל יזהרו מאוד יראה את השם, כי מתוך שתרגילו עצמכם בלשון, כלומר, בגרמנית, תרצו לקרוא כאן בספרים שאינם מועילים לשון, רק חוקרי חקירות באמונה ובתורה. על ידי כן יעלה תנחס ושלום בלבבכם בעסק האמונה. כלומר, הנודע ביהודה מבין פה היטב שהשכלה איננה דבר תמים. השכלה מדעית איננה איזה דבר שאין לו השפעה על תורת השם, כן? וייזל הציג את זה בצורה מאוד נאיבית. כן, יהודי ילמד תורה כיהודי מאמין, תמים, פשוט, מסורתי, כן? אדם שמאמין כפי שאבותיו, אבות אבותיו האמינו, ולצד זה הוא ילמד את תורת האדם. הנודע ביהודה מבין היטב שזה לא עובד ככה. שברגע שיש לך כלים כמו שפה, ויותר מזה, ברגע שיש לך את הכלי הביקורתי המדעי, היכולת לחקור ולבקר תכנים ותופעות, זה לא ייעצר בכימיה או בפיזיקה או בהיסטוריה. כשאדם יש לו את היכולת לחקור, הוא יחקור הכל, והוא יבקר הכל, ויהיה לו ספקות לגבי כל דבר, והוא יפעיל את המתודה המדעית גם על התורה ועל האמונה. אבל עיקר האמונה היא לא השכל, העיקר זה האמונה ולא השכל והחקירה. כן? יש פה באמת תפיסה מאוד עמוקה של הפער, של ההבדל, או של האתגר הגדול שמציבה המודרנה בפני היהודים. המודרנה בהקשר הזה היא לא הטכנולוגיה, היא לא היכולות הטכניות, היא לא הרכבת או הטלגרף. המודרנה היא השכלתנות, היא הביקורתיות, כן? ובשונה נגיד מתקופת הרמב״ם, שזה היה הדבר שרק מעטים זכו לו, כאן מדובר בהשכלה הרבה יותר עממית, ווייזל אפילו מציע להכניס אותה לתוך בתי הלימוד היהודיים. וזה פוגע באמונה שצריכה להיות תמימה. בעצם הנודע ביהודה פה מודה שהאמונה היהודית לא יכולה לעמוד במבחן הביקורת המדעית והשכלית. ולכן הדרך היחידה להתמודד עם האתגר שהמדע וההשכלה מביאים ליהודים היא פשוט לא לעסוק בהשכלה, אלא לצורכים מאוד מסוימים. אבל בעיקר, למשל, לא ללמוד שפה, כי שפה היא מפתח.
מפתח להשכלה. ולזה הנודע ביהודה מתנגד. ואתם באמת רואים שהמאבק הזה ממשיך עד היום הזה. כן? ההתנגדות להשכלה כללית בציבור החרדי, היום, ברובו של הציבור החרדי, אנחנו יודעים שיש היפתחות גם בציבור החרדי, כן? נובעת מהחשש, שהוא חשש לגיטימי. אני מבין את החשש הזה, ומנקודת מבטם הוא באמת מוצדק, מנקודת המבט הזאת, כן? שהשכלה לא נעצרת, אדם לא יכול לחצות בתוכו ולהיות איש מדע רציונלי, ביקורתי, בעניינים מסוימים, ובעניינים אחרים להיות תמים ונאיבי וחסר ביקורת. זה דבר שהוא כמעט לא מן האפשר. זה קורה, יש אנשים כאלה, אבל רוב האנשים משתמשים בכלים שהם רוכשים לכל דבר שבו הם עוסקים. אני רוצה לעבור, לקראת סיום, לעוד מימד של הרפורמה ושל ההתנגדות לרפורמה. כן, אני עושה פה קפיצה, באמת קשה מאוד לסכם נושא כזה גדול, גם רפורמה וגם אורתודוקסיה, בחצי שעה. אז דיברנו פה על השלב המוקדם מאוד, שהוויכוח בו הוא ויכוח על ההשכלה הכללית, אבל במהלך המאה ה-19, באה הרפורמה בראשית המאה ה-19, ומציעה ומיישמת שינויים גם באורחות החיים היהודיים, ובשלב הראשון בעיקר באורחות בית הכנסת והתפילה. שפת התפילה בגרמנית, מקצרים את התפילה, מוציאים למשל מהתפילה את כל עניין הקורבנות, ועוד כהנה וכהנה. וזה, כן, זה קורה ב-1818, וזה גורם לתגובה מאוד מאוד קיצונית, מאוד חזקה, מאוד רדיקלית של רבנים מסורתיים, שלימים אנחנו יקראו לעצמם, בפחות בגרמניה, אורתודוקסיה, כן? אם רפורמה היא שינוי, אורתודוקסיה היא אורתו, זה דבר ישר, כמו אורתופד ואורתודנט, והדוקסה היא האמונה או הדעה, כן? אז האורתודוקסיה, זה מושגים כמובן מתוך העולם הנוצרי, אבל הם קיימים בכל חברה ובכל מוסד, תמיד יש חסידי השינוי וחסידי השימור. אז חסידי השימור פה מתנגדים לשינויים באורחות התפילה, ואולי ראש וראשון להם הוא החתם סופר, כן, שרבי משה סופר, שלמעשה תובע את סיסמת האורתודוקסיה, כן? במחצית הראשונה של המאה ה-19, והנה לכם דוגמה לעמדה אורתודוקסית, כן? כאמור, הרפורמים שינו כל מיני דברים בבית הכנסת ובתפילה, וחלק מהשינויים היו שינויים ארכיטקטוניים או עיצוביים, כן? למשל, הרפורמים בגרמניה העבירו את התיבה, כלומר, המקום שבו קוראים בתורה או מתפללים, ממרכז בית הכנסת, כן? מי שמכיר את בית הכנסת העתיקים בפולין, כן? ממש ממרכז בית הכנסת, לקדמת בית הכנסת, את הבימה הם העבירו לקדמת בית הכנסת, וכיוון שכך עשו הרפורמים, אז הרבנים האורתודוקסיים התנגדו גם אפילו לשינויים העיצוביים האלה. וכך מכנה את זה החתם סופר. על דבר, כן, רבי משה סופר, על דבר בית הכנסת ישנה שסתרו אנשי קהל קדוש והרחיבו בניין החדשה לרומם בית אלוקנו, ורוצים להעמיד הבימה שקוראים בתורה בסוף בית הכנסת, סמוך לארון הקודש, ולא באמצע כמו שהיה מקדמת דנה, באומרם שיהיה נוי והרווחה יותר בבית הכנסת מאשר תעמוד באמצע. ונפשו היפה בשאלתו, איש אפיר דמי, האם זה יפה, האם זה ראוי לשינוי, לשנות או לא. כלומר, זאת שאלה שנשמעת מאוד מאוד תמימה, עושים איזשהו שיפוץ, ואז אומרים, רגע, אולי זה יהיה יותר מתאים, יהיה יותר מקום, יותר נוח, ישמעו יותר טוב, אם נשים את הבימה מקדימה. אבל הוא שואל, בגלל שהוא מבין שיש על זה איזשהו ויכוח, ואז חתם סופר אוסר את הדבר, כן? והוא באמת יוצר איזושהי פרשנות מאוד מאוד מקורית, מפני שאין באמת בסיס בהלכה, בסיס רציני למיקום של הבימה בבית הכנסת. זה באמת עניין עיצובי. אבל החתם סופר מבין שהמאבק בין שינוי לשימור הוא בעיקר מאבק על סמלים, כן? על דברים שאפשר לראות בעין. וכל דבר כזה שהרפורמים מציעים לשנות, צריך לאסור את השינוי שלו. שינוי, כן,
של מקום הבימה בבית הכנסת עלול להוביל, ואכן כך, ואכן באמת זה קרה, לעוד ועוד ועוד שינויים. ולכן מהותה של האורתודוקסיה היא מאמץ מתמיד לשמר, כן, דברים שאולי היו מנהגים, היו נוהגים, לא היו כל כך חשובים, אבל כך עשו בעבר, כמו למשל בגדים, סוג הבגדים, או צורת הבגדים, כן? השטריימל שהיה בעצם כובע אצילים פולני, הופך להיות קדוש מפני שבמאה ה-18, ככה היהודים או רבנים התלבשו בפולניה. זה כבר הופך להיות דבר שאסור לשנות אותו, כן? והכלל הוא כותב, החדש אסור מן התורה בכל מקום. זאת פרפרזה מאוד יפה שאין לי זמן לפרש את מקורה, כן? יש הלכה כזאת לגבי החדש, שזה התבואה החדשה שאסור לאכול עד הבאת העומר. מאוד מאוד מעניין הפרפרזה, אבל היא הפכה להיות סיסמה. החדש אסור מן התורה. וצריך לומר שהאמירה הזאת היא חידוש שלא כתוב בתורה, כן? כי בתורה לא כתוב שאסור שום דבר חדש, כן? אבל, יאמר החתם סופר ורבנים שלחו בעקבותיו, יכול להיות שבעבר יהיו שינויים, ויכול להיות שאפשר לעשות שינויים, ועדיין אפשר לעשות שינויים, אבל כאשר השינוי הופך להיות דגל, כפי שמציע הרפורמה, אז כדי להתמודד עם זה, כדי להתמודד אל מול נחשולי המודרניות, היהודים חייבים לשמר כל דבר שהם עשו, כן? כל דבר הופך להיות סמל חשוב, כל מאבק הופך להיות קרב לחיים ולמוות, כן? וזאת התפיסה האורתודוקסית, שכאמור היא פירוש חדש למסורת היהודית, מפני שהמסורת היהודית כן מכירה בשינויים, מאפשרת שינויים בכל הדורות, אבל לתפיסת האורתודוקסיה, כיוון שהשינויים האלה הם מרחיקי לכת, הם דרמטיים, הם הולכים על כל השדה היהודי, כן? לא רק על מקום הבימה, אלא בעוד, בעוד ועוד דברים, הרי שצריך להיאבק ביניהם. אולי משפט אחרון בעניין הזה, אחד הרבנים ההונגרים במאה ה-19, כותב בספר, משפט כזה, כן? הוא מסביר את תפיסתו של החתם סופר ואת האיסור החמור להזיז את הבימה ממרכז בית הכנסת, מאמצע בית הכנסת, הוא כותב שהיותה של הבימה במרכז בית הכנסת היא היסוד שכל התורה מונחת עליו. תראו איזה דבר יפה זה, מפני שבעצם, יפה במובן הספרותי, כן? התורה מונחת על הבימה. התורה הפיזית, ספר התורה שקוראים ממנו. אבל אומר אותו הרב, ספר מחולת המחניים, אם אתם מתעניינים, שזה היסוד של כל התורה, שהתורה מונחת עליו. התורה לא במובנה הפיזי, אלא התורה במובנה הרעיוני. כדי לשמור את התורה, אסור להזיז אותה. אסור להזיז את הבימה. זאת אמירה סימבולית מאוד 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 חשובה. אז ככה, באמת בקיצור נמרץ, דיברנו היום על שתי האסטרטגיות הללו, האסטרטגיה של הרפורמה והאסטרטגיה של האורתודוקסיה, וכמובן שביניהם יש גוונים וגווני גוונים שאנחנו עוד נעסוק בהם כבר אחרי ממחר. מחר אנחנו נפגוש את הרב עוזיאל, כן? הרב בן ציון מאיר חי עוזיאל, שהיה הראשון לציון הרב הספרדי של ארץ ישראל ושל מדינת ישראל בראשית ימי המדינה, ושם נראה גישה קצת אחרת לכל המאבק הזה. אז אני עוצר פה את דבריי, בזה מסתיים השיעור שלנו היום, ואני אתחיל להסתכל על השאלות, ניקח 10 דקות לעניין הזה. יעקב ברגמן כותב, בערב יום כיפור אחד שמעתי ברדיו רב חרדי ליטאי שאמר, בימינו יותר קשה להאמין, נכון, כן, זאת באמת, אני מבין את אותו רב חרדי, כמובן. קונסרבטיבים כותבת נעמי גרץ, קראו לעצמם historical Judaism, יהדות היסטורית, ובארצות הברית הסיסמה היא tradition and change, מסורת ושינוי, כן? אז באמת לא דיברתי על הקונסרבטיבים מקוצר הזמן, רמזתי לזה שיש וריאציות וכל מיני גוונים, הן של הרפורמה והן של האורתודוקסיה, אז אחד החשובים שבהם הוא כמובן התנועה הקונסרבטיבית. יעקב ברגמן כותב, עודו חכמי ישראל לחכמי יוון, המורה שמואל כותב, נהירים משבילי רקיע כשבילי נערדיה, זאת אומרת, אני מבין שיעקב פה רומז לכך, אומר כך שבאמת יהודים כן למדו, וכן ידעו
חוכמות שונות, אם זה חוכמת יוון, ואם זה אסטרונומיה וכדומה, ולכן החידוש כאילו של וייזל לא כזה גדול, אבל כתבתי בסופו, אמרתי לכם שבסופו זה גם עניין של כמות והקשר היסטורי. ועוד כותב יעקב, באמת מוזר שהשותפים שרצו להקים מחיצה בחצר, שזה משנה ראשונה מסכת בבא בתרא, נחשב לטקסט רליגיוזי. למה זה טקסט דתי? הרי זה בעצם טקסט שנועד, כל מסכת סדר נזיקים, נועד להסדיר יחסים בין בני אדם. ובכל זאת, כיוון שזה חלק מתורת השם, זה נחשב, ללמוד את זה נחשב כאקט דתי. רם סמורודינסקי כותב, ignorance is bliss. אני לא בטוח שאני מכיר, מבין את המילה הזאת, bliss. אשמח אם תכתוב לי מה הכוונה, אבל אם אתה אולי מתכוון לומר שבערות היא כוח, כן, כמו שכתב ג'ורג' אורוול, אז אתה צודק, כן. בוודאי שיש אינטרס, כן, אינטרס של מוסדות דתיים שמאמיניהם לא יהיו משכילים. ויעקב ברגמן כותב שהשכלה פגעה באמונה גם בנצרות, ונכון, וזה בעצם מתחיל עם התיקון של זה מתחיל עם הרפורמציה. לפני הרפורמציה, נוצרים מאמינים, קתולים, לא יכלו להביא את מה שהם קוראים, כי הכל היה בלטינית, ואחד הדברים שמרטין לותר עשה זה תרגום התנ"ך והאבנגליון לגרמנית, כדי לאפשר גישה לכל אדם לכתבי הקודש, וזה כאמור בעצם הפתיחה וההתחלה של עולם ההשכלה. נורית קרמונה כותבת, השכלה ביקורת שכלית פוגעת בכל אמונה, בכל דת, כמובן, בהחלט זה נכון. ויקטוריה וייס כותבת, מה באשר לתהליך החילון והתפתחות ההשכלה בקרב יהודי המזרח התיכון? אז אני אדבר על זה מחר, כי מחר באמת כאמור נפגוש דמות מיהודי המזרח התיכון, דמות חשובה מאוד, הרב עוזיאל. שמעון שרון, הזזת הבימה קדימה אולי יצרה דמיון למקום המזבח בכנסייה, וזו גם סיבה להתנגד. כן, יש הרבה זיקה בין השינויים שהציעו הרפורמים לדברים שקרו בכנסייה. וזה, אבל זה יותר מאשר, זה הדמיון לכנסייה, זה הניסיון לעשות מודרניזציה של היהדות, אבל זה נכון. דבי וייסמן כותבת, שלום דבי, על החתם סופר, הוא נקרא החתם סופר, אסמה חיבורו חידושי תורת משה. נכון, סופר שם משפחתו, וחתם זה ראשי תיבות, נכון. שושנה קרמי כותבת, האם רפורמה לא מביאה בהכרח להתבוללות? אז אני אומר שהרפורמה, כל עניינה הוא מאבק בהתבוללות. כלומר, ללא הרפורמה, זה מה שבעצם טענו אותם מנהיגים בגרמניה, ראשית המאה ה-19, ובצדק רב, שללא שינוי של המסורת היהודית וללא עיצובה מחדש כמסורת שמתאימה למודרניות, הרי שיהודים יתבוללו, ההתבוללות התחילה לפני, כן? ועד היום הזה, הצעד האחרון לפני הרפורמה, או התנועה הרפורמית בארצות הברית, שהיא התנועה היהודית הגדולה ביותר, כן? מבין התנועות היהודיות, היא המעצור בפני התבוללות. כאשר יהודי מתחבר לתנועה הרפורמית בארצות הברית, או לכל תנועה אחרת, אבל גם לתנועה הרפורמית כמובן, הוא בעצם בוחר שלא להתבולל, כן? זאת אומרת, בדיוק הפוך, הרפורמה לא רק שהיא לא מביאה בכך להתבוללות, היא מונעת, היא הגבול האחרון, כן? לפני התבוללות של יהודים שרוצים שתהיה התאמה בין תפיסותיהם הכלליות והמודרניות, למשל, בנושא מעמד האישה, אם תרצו, או הלהט"בים וכדומה, למסורת היהודית שהם חברים, שהם רוצים להיות חברים בה. הכי קל זה להתבולל. כאשר יהודי, שוב, לצורך העניין היום בארצות הברית, בוחר להשתייך לקהילה רפורמית, הוא עושה בחירה שהיא נגד התבוללות, כן? הוא לא צריך לעשות את זה, איש לא מחייב אותו לעשות את זה, כן? וגם צריך לומר, אם כבר מהירים פה, תמיד אומרים, כן, אבל אין רפורמים דור שלישי. זה כמובן פשוט לא נכון. אמרתי לכם, אמרתי קודם שהתנועה הרפורמית מתחילה בגרמניה ב-1818. זאת אומרת, אנחנו מדברים על יותר מ-200 שנה של קהילות רפורמיות, תנועות רפורמיות, כמובן, יש לנו את השואה באמצע, אבל קהילות שעברו לארצות הברית וכדומה. כן? זו תנועה בדיוק כמו האורתודוקסיה שממשיכה עד היום הזה. ירדנה כותבת, האם יחס הרבנים לשינוי שימור קשור גם בתקופה ההיסטורית שבה הם חיו? בוודאי, בוודאי. כאשר המודרניות לא רק גורמת שינויים, היא חוגגת את השינוי.
היא הופכת את השינוי ואת החידוש, זה הרעיון של הפרוגרס, של ההתקדמות המודרנית, לאידיאל. וזה יוצר התנגדות שהופכת את השימור לאידיאל. במצבים אחרים, או במקומות אחרים, יש שינויים. ויש איזשהו דיאלוג בין שינוי לבין שימור. ולכן ההערה לגבי ההיסטוריות, כלומר, להקשר ההיסטורי, היא מאוד מאוד חשובה. נורית מסבירה לנו שהמילה בליס היא אושר אילאי, אז הבערות היא אושר אילאי, נכון? כי הרבה פעמים יותר קל להיות תמים ולא להיות חשוף, כן? לאכול לידע וכדומה, כמו שאמר קהלת, יוסיף דעת, יוסיף מכאוב. לין טורפז כותבת, שלום לך לין, אין לגרוע ולבטל בהלכה. האם גם הקיצוניות השנייה של החמרת יתר איננה משום איסור הלכתי? אז אני לא הייתי אומר דווקא איסור הלכתי, אבל הייתי בוודאי אומר שזה חידוש. כלומר, ששמרנות יהודית היא חידוש. כן. נעמי כותבת, Reform Judaism is progressive Judaism in Israel. כן, התנועה ליהדות מתקדמת, נכון? זה נכון. יעקב שואל, מה כדאי לקרוא בספרי? אתם יודעים, זה כמו לשאול לאבא איזה אחד מהילדים שלך אתה אוהב הכי הרבה. אז אני לא יכול לתת לך עצות בעניין הזה, תדפדף ותראה. לצורך השינויים, אז בהחלט, עכשיו הבנתי את שאלתך, פשוט מה שכתבתי לכם לקרוא, זה ההקדמה, ובעצם אנחנו נדבר על דברים שמופיעים החל מאותה הקדמה, כלומר, החלק השני של הספר. יופי, אז בזה אנחנו מסיימים, ואני מאוד מודה לכם על ההקשבה ועל השאלות ועל העניין, ואנחנו נתראה מחר. אז יום טוב ושבוע טוב.